שלום לכם, אני מזכיר לכם תהיו נעים ביוטיוב, יש לנו קבוצת וואטסאפ לחובבים במסגרות, רק חובבים, והמספר טלפון שמופיע זה רק להודעות בבקשה. עכשיו פה אני מצאתי פטיש תפסנים שבור, פטיש תפסנים שבור, אני שפץ אותו, ויהיה לי פה עוד פטיש. האמת, בסדר שלי, כל פעם אני מחפש פטישים, וכל פעם אני משפץ חדש. משפץ ישן, ומפך אותו לחדש. יש לי פה צינור חצי צול, של הקולטים. את הפטיש הישן אני אנקה. בסוף אני אצפה את הידית בקצה, בגומי טריו. והכל יהיה בסדר, אני אמשיך ואני אראה לכם, אבל פה אני צריך לקדוח הורים, כי זה ידית מיוחד, לקדוח הורים, לנקות את זה טוב, ומברשת ברזל עריכן, הכל, מפלאפ, שיהיה כמו חדש. פה הרכבתי על המקדחה הידנית. מקדח 8. קדעתי פה שני הורים, ואני תכף אראה לכם את ההמשך. בינתיים נתתי פה פיקים, תשימו לב, חתכתי את הצינור באורך בקצה עם הפטיש, דפקתי עליו, נכנסתי אותו, נכנס יפה, נשאר לשייף, לסיים ריתוחים, ויש לי פטיש חדש. אני סיימתי את הפטיש, סידרתי לו את הידית, זה עוד קצת חם, ידית מגומי טריו, ציפוי לרכך את המכות, אבל פטיש חדש חברים, היה לפני רגע ישן, פטיש חדש, לא לזרוק דברים, תהיו ברוכים, שבוע טוב לכם.